We have done a lot of the student in our city. Scholarships, open learning spaces, shows, parties, master classes, student card. We are the first city to join the Model UN and even more. Nevertheless, we still short a place to be the home of the students. My name is Yuval, co-founder at U-Drive. Our vision is to reinvent the way people learn to drive. I'm looking for innovating hub so I can grow by learning and sharing experience with others. I prefer it will be in my hometown, where I born and raised, מעלה אדומים. היי, אני נועם ססי, פעיל חברתי בעיר. אני מפיק תוכנית מדי שבוע לצעירים ברדיוקול אדומים במסגרת התנדבותי. אני מאוד אוהב להיות מעורב ולהשפיע על משהו שקורה כאן בעיר, ואם היה לנו מקום לצעירים לעשות ולהשפיע, אנחנו יכולים לעשות כאן דברים גדולים. קוראים לי שיר מזרחי, גדלתי במעלה אדומים. עוד מעט אני משתחררת, עוד חודש, והאמת היא שאני קצת עבודה. אני לא יודעת מה אני כל כך הולכת לעשות עם עצמי מבחינת עבודה, לימודים, טיול אולי. ואני אשמח אם יהיה פה מקום בעיר הזו שנקרא מרכז צעירים ויוכל להכווין אותנו ולעזור לנו לכל המשוחררים בהמשך החיים שלנו. התחילה פעילות ואנחנו רוצים למנף. הבית מלווה את הצעיר לאורך כל התחנות המשמעותיות בתקופה זו. חיילים, חיילים משוחררים, סטודנטים, זוגות צעירים. אנחנו כאן עם חזון גדול כדי לחבק את הצעירים של מעלה אדומים. הצעירים שלנו מתנדבים לצבא ומתנדבים לשרת את המדינה בנאמנה. אחד הדברים הכי חשובים, שיהיה פה מישהו שיהיה להם אוזן קשבת, שיהיה מקום שיוכל לקבל אותם כשהם מגיעים בסופי שבוע הביתה, שיהיה מישהו שיכווין אותם אחרי שהם משתחררים מהצבא, אחרי שהם נתנו את מיטב שנותם למען המדינה. בזכות מרכז צעירים נוכל להשאיר אותם כאן, לחבר אותם לקהילה, להכווין אותם, לעזור להם ולגרום להם לרצות להיות שייכים לעיר מעלה אדומים.